מבנים. שלום לכם. מה קורה? ילדים שלך? זה לא ילדים. הכל בסדר, תתרחק. אני מתרחק. אל תתקרב אליי. אני לא מתקרב, אני באתי... ילדים שלך? זה לא ילדים שלי, אבל באתי לברר שמשפחה שלהם בוכה, זה ילדים בזה... אתה מכיר את ההורים שלהם? אני מכיר את ההורים שלהם. אז תתקשר אליהם, חוץ מזה הכל בסדר, תודה רבה. לא. אבל אחרי זה ילדים... אבא שלי אבא נולדה. וואלה אישי, וואלה אישי, רע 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 רע. כל הכבוד לך, זה תפקידך, אני קודם כל. תנו לה עפור, תנו לה עפור. צריך להיכנס מושך, אני יודעת אם זה לא כתוב. אם אתה נכנס בדיוק... אבל אפילו ראיתי ילד יהודי, נוצרי, תרובה טובה או משהו, אז אני מתערות. לא שאני בחלק מהחלילה באתי. אני מבקש ממך. יא עמי ברוחוכם, מה עשו לכם שתחפוש? لا لا بتعوفها بتعوفها يا حبيبي بتعوفها.